אנחנו נמצאים בציונו של הצדיק התנא הקדוש רבי יוסי בן חטופה. רבי יוסי בן חטופה, למעשה יש גורסים שזה היה רבי שמעון בן רבי יוסי חטופה. הציון שלו נמצא מתחת ההר מאחורי קברו של רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו אמן. האגדה מספרת שרבי יוסי חטופה זה היה למעשה רבי שמעון בן רבי יוסי חטופה, ואבא שלו, הוא נקרא את שם אבא שלו רבי יוסי, המפורסם יוסף מוקיר שבת. יוסף מוקיר שבת היה מכבה את השבת בכל מה שיכול להיות. היה לו שכן, שהשכן שלו היה הולך ושואל אצל החוזים בכוכבים, גוי. ואמרו לו החוזים בכוכבים שיבוא יום וכל הכסף שלו יעבור ליוסף מוקיר שבת. הוא לא ידע מה לעשות. מה, אני אתן את כל הכסף ליוסף מוקיר שבת? אני חייב לברוח במקום. מה הוא עשה? הגמרא מספרת, הוא מכר את כל הנכסים שלו. הוא הלך וקנה אבן מרגלית טובה, יקרה מאוד מאוד. הוא שם את זה בתוך הכובע שלו. הכניס את זה בתוך הכובע, בשוליים של הכובע הוא שם את זה. וככה אמר, הוא יברח מהמקום הזה. כשהוא חצה את הנהר, באה רוח סערה, והרוח העיפה את הכובע שלו בתוך הנהר. הכובע נפל, והקדוש ברוך הוא זימן דג גדול, שבלע את היהלום, את האבן היקרה שנפלה, המרגלית הזאת, שנפלה מהכובע, בלע את זה. הדייגים של העירה בשעות הבוקר המוקדמות הלכו לדוג דגים כדי שיהיה דגים לבני העירה לכבוד שבת קודש. וימן השם את הדג הגדול הזה לאחד הדייגים. הוא הגיע לחנות למכור את הדג. אף אחד לא רצה לקנות כזה דג גדול, כל כך הרבה בשר. יקר מאוד, אף אחד לא מסוגל לקנות את זה. אמר, בטח יוסף מוקיר שבת, שהוא מכבד את שבת קודש, הוא יהיה מוכן לשלם גם על דג גדול וגם לשלם מחיר הגון. הוא חיכה וציפה לו. כשהגיע יוסף מוקיר שבת, הוא הציע לו את הדג הגדול. כמובן שיוסף מוקיר שבת מיד שילם את הדג, כי לחתו הוא מאוד כיבד והוקיר את השבת. הוא הגיע לבית, הוא חתך את הדג, ולפתע הוא מגלה יהלום, מרגלית יקרה מאוד מאוד. השמחה הייתה גדולה מאוד לכל בני המשפחה. הנה, בזכות שאנחנו מכבדים את השבת, הקדוש ברוך הוא שלח לנו עושר וכבוד. לקח יוסף מוקיר שבת, מוצאי שבת את היהלום, ומחר זה ונהיה עשיר גדול מאוד מאוד. מכאן למדו חכמים, כל המכבד את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים. הגמרא אומרת, במה זכו העשירים להיות עשירים גדולים? בזכות שהם שומרים את השבת ומכבדים אותה ומוקירים אותה.